כתבון הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה ורשתה אשר תבה. הפרשה הזו היא צוחחה יומם נוראה. וזה לא סתם. כתבו בשם הגאון מווילנה, שכל הפרשות של ספר דברים, היא נגד האלף האחרון, האלף השישי. אבל יש שם 11 פרשיות. האלף האחרון יש בו 1,200. אז הוא אומר, הוא רשם בו בשמו, שנסרבים והאלוהים חשבים לאחד. נסרבים בכתבו נגד המאה השביעית, שבסופה התחילה השואה באלון תברי סודתת. הסתיימה בתב שין ה. אז לכן שם יש דברים נוראים. מה שקרה בשואה זה נורא והיום. עוד לפני כן כתב בספר דרשות הנעמי, שמדינה אחת החליטו לזרוק את כל היהודים לים. ואחר כך פתאום ראו שהדגים נעשו עבים, שמינים, הרבנים כתבו חרם, מי שיכני דגים לשבת. ראו ככה, מי שיכני דגים, שמינים, אוכל בשר אבותיו, בשר אמותיו, בשר המשפחה שלו. אמר, צריך להוסיף בתורה, כתוב, ואת הנבלת חלים האכל, יום השם בהמת הארץ ואין בחרים. צריך להוסיף גם כאילו לדגי הים. למה תורה לא אמרה דגי הים? כתורה אמרה אחר כך גם חולה בכל מקום שלו חטוב, יעלם שמעלה. לכן צריכים להיזהר בחודש אלול, זה חודש לא פשוט בכלל. יש גמרא ביום הכ"ט אומרת, שלא דקייתא קשה מקייתא. סוף הקיץ קשה יותר מהקיץ, כוונה חם יותר. אבל יש בזה רמז, שתי מלחמות עולמיות היו, אחד היה במסע הקיץ, בחודש האב, תאב ריש עין דלת, תרעד, והשני היה בסוף הקיץ, היה באלול, תאב ריש סדתת, אחר בספטמבר 39, שלא יחייתה, מה שהיה בסוף הקיץ, הוא יותר קשה מהקיץ, ואנחנו מתפללים שאולי יקראו דבר כזה, כי שאומרים, מלחמת גוג ומגוג עוד לא הגיעה, מה רוצים? מה יותר מזה? מה יכול להיות? ששש מאה מיליון בעוונותינו הרבה מלכו לאיבוד ושלא אחרים שום זכר, אפילו מצבה, אפילו ספרים, הכל השמידו, ואנחנו עוד מאחלים למות העולם, מלחמה העולמית השלישית, תיפול עליהם ולא עלינו, תיפול עליהם את הפחד, שנזכה לשנה טובה ומבורכת, אמן ואמן.